הלכו ב-285 ו-4 כאן צריך וכאן צריך, טוב. כן, דיברנו על התהליך של הגלות, שהתהליך של הגלות הוא למעשה תהליך של רפואה שעם ישראל עובר להחזיר לעצמו את הטהרה הפנימית שתאפשר לו לחזור ולחיות בצורה שכוללת את כל המרחב של החיים. לא כמו במציאות הגלותית שלמעשה אין לנו חיים. המשמעות של עם זה מוות ללאומיות. אין לנו תפקוד בכלל של עם. יש לנו שאיפה, שאיפה לעבור לידי ביטוי כעם, אבל אין לנו בממשות את הדבר הזה. אבל כל עכשיו, בניתוק מהעניין של הצדדים החומריים של החיים שלנו כעם, זה כדי שנעבור תהליך של זיכוך פנימי. וכאן צריך הדבר להיות כבר מתחיל מיסודו. יסוד המוסר הציבורי הישראלי. החפץ של תוכנית החיים על פי השאיפה האלוהית של תו האבות, שהם תו האבות. זאת אומרת, הרצון לחיות בהתאמה למגמה של השם, זה נקרא שאיפה אלוהית, שהם תו האבות, זה בעצם מה שהטביעו בנו האבות, של רוממות החמדה לתכונה רוחנית עשירה ומפוארה כזו בצביון החיים הכלליים. זאת אומרת, החמדה זה הכוונה, הרצון, זה שעם ישראל חומד, שהוא רוצה, הוא רוצה לחיות חיים ציבוריים עשירים ברוח. הוא צריך מתחילה לשוב אל ישראל. זאת אומרת, עם ישראל קודם כל צריך לחזור לעצמו, לחזור לאותם שאיפות של חיים, לחיות מתוך המגמה של השם, מתוך אידיאלים גדולים, מתוך רצון ותיקונו של עולם. ברגע שעם ישראל יחזור למטרות שלו, זה תהליך של בירור מה המטרות שלנו, מה יש עם ישראל בעולם, איך עם ישראל יחזור למטרות שלו, מתוך בירור, שיש תהליכים של בירור מה זה עם ישראל, שמה אנחנו חיים, מה אנחנו מחפשים, זה כל תהליכים שאנחנו עוברים, זה תהליכים של בירור, שמביאים את עם ישראל לחזור למטרות של החיים שלו. מתוך כך, כלומר, כיוון שעם ישראל יחזור למטרות של החיים, יציב לעצמו בסדר היום הלאומי, לא רק איזה שהן צרכניות חומריות, לא רק משימות חומריות ומטרות חומריות, שזה הבעיה יותר גדולה. איזה שיש משימות חומריות, זה בסדר, זה צורכי החיים. אבל איזה שיש מטרות חומריות בתור, המטרות הכי גדולות, לשבת תחת גפנו ותחת תאנתו, שזה המטרות לחפש איזה מין שלווה גשמית כזו, פה קיימת הבעיה. אבל אחרי שתתברר לנו ברמה הלאומית המטרה של החיים שלנו, מתוך כך ילכו ויתעוררו למלוא קביעותם כל אלפי מצוותי המעשיות של תורה וחוקיה. זאת אומרת, השלב השני זה לבטא בחיים את המטרות הגדולות הללו. זה עוד צריך לבוא אחרי שלב ראשון של ברור המטרות. כן, כבר המחל במסילת שערים מתחיל. כשהוא מדבר איתך, תהיה זהיר וזהיר, זאת אומרת, קודם כל תברר מה המטרה שלך בחיים. תברר, בשביל מה אתה חי? אחרי שיתברר ויתאמת מה מטרתו, מה חובתו, אז נגזרת שזה כבר יהיה השאלה, אז איך המטרות האלו באות לידי ביטוי במציאות? אי אפשר ללכת הפוך. אתה חייב, עם ישראל, כן, כמו בפרט, כך גם בכלל. עם ישראל כעם, צריך את הבירורים האלה. שזה מה אתה רוצה לעשות. דרך אגב, תיאורטי. יכול להיות מצב שעם ישראל, נניח, רובו ככולו, יהיו אנשים צדיקים, שברמה הפרטית, ברורה להם המטרה.
הם חיים מתוך המסעד שרים. אבל זה עדיין לא אומר שעם ישראל חי בכיוון הנכון של החיים שלו. למה? כי אצלנו זה חייב לבוא לידי ביטוי ברמה הלאומית. שעם ישראל כעם רואה את המטרות האלו לנגד עיניו. כעם. זה חידוש עצום. זאת אומרת, לא מספיק שיהיה לנו 10 מיליון יהודים שומרי מצוות ברמה פרטית. זאת אומרת, אם יהיה לנו 10 מיליון יהודים בעולם שומרי מצוות, והם יגידו לעצמם, בשביל מה אנחנו עם ישראל, והתשובה תהיה, אנחנו עם ישראל כדי לאפשר לכל אחד מאיתנו באופן פרטי לשמור מצוות, זה לא עם ישראל. זה לא עם ישראל. ועדיין אנחנו לא בכיוון. יש איזה ביטוי במעשה, נכון? ברור. כשאתה אומר שאתה שואל מה נפקא מינה תהיה מבחינה מעשית בין עם של 10 מיליון שומרי מצוות לבין עם ישראל, זה עצום. איך אתה תופס את המשמעות של השמירת מצוות הזו? מה זה השמירת מצוות הזו? האם שמירת מצוות הזו זה ציוד כדי להגיע לגן עדן או תיקון העולם? זה שונה לחלוטין. אין שום אפשרות לתפוס את העניין האמיתי שלנו, אלא דרך העניין הכללי. שאתה מבין שאנחנו צריכים להיות מתקנים את המציאות. ואין שום אפשרות לתקן את המציאות בלי השייכות לעם שלם, שזה מה שהוא עושה כעם. זה האידיאל שלו. זה משהו, שזה הוא נמצא על המפה של ההיסטוריה. למה דווקא כשזה עם? כי בלי שזה עם, אז אין אפשרות. איך אתה תקן את העולם? שיהיה עם, איך זה? כשזה עם, אז זה כולל את כל, את כל המרחב של החיים. כשזה עם, אז זה אומר שצריך להיות לך כלכלה שדרכה יש תיקון עולם. צריך להיות לך צבא שדרכו יש תיקון עולם. צריך להיות לך אנשי מדע שדרכם יש תיקון עולם. זה עם. זה לא אנשי מדע ששייכים לתיקון העולם, זה לא אנשים שיש להם פרנסה במכון ויצמן. יחסית לכאלו שיש להם פרנסה בעירייה ולהם שיש להם פרנסה ב, אני יודע, במשרד החינוך. זה משהו אחר לחלוטין. זה תפקיד. זה תפקיד בתיקון העולם. זה תפיסת חיים אחרת לחלוטין. עכשיו, בגלות לא היה לנו בכלל את הדבר הזה, בגלל שבגלות לא היה לנו בכלל מרחב לאומי. אז לא יכולתי לחשוב בכלל מחשבות כאלה. איך תחשוב מחשבות על תיקון העולם כשאין לך את הדבר הבסיסי שדרכו יש אפשרות לפעול על המציאות? איך זה אמור לעבוד? ההשפעה ישירה או שרואים איך זה אצלנו? בשתי הצורות האלו. קודם כל, יש השפעה עלינו פנימה. כלומר, זה שאנחנו תופסים שבשביל זה יש עם ישראל בעולם. כלומר, יש עם ישראל בעולם כדי לעסוק בתיקוני המציאות מתוך אידיאל. תיקוני המציאות כוללים את כל הרבדים של המציאות. וגם ברבדים הכי חומריים של המציאות צריכים לבוא לידי ביטוי אידיאלים. זאת אומרת, לעם ישראל יש צורך בצד החומרי, בכלכלה, כדי להעמיד את הממלכה הישראלית. בשביל צריך את הממלכה הישראלית כדי להפיץ צדק בעולם. להפיץ אמת בעולם. ומה זה להפיץ אמת בעולם? זה לא להעביר שיעורים על אמת וצדק. זה לחיות את זה. לעשות, כמו שהרב אומר, חסד, משפט, צדקה בארץ. זה נקרא תיקון העולם. תיקון העולם זה שיש ישות כזאת שכל סדרי החיים שלה מבטאים אידיאלים. זאת אומרת, המפעלים שישנם הם מבטאים אידיאלים. הם מבטאים אידיאלים לא רק בגלל שהם מפרישים מעשר כספים מהרווחים. בגלל שזה המטרה שיש מפעל כזה. זאת אומרת, נניח, יש מפעל שהוא מייצר צלחות. אז איך שייכים מפעל כזה מתוך תיקון העולם? מתוך שמי שעומד בראש המפעל, הוא מבין את המשמעות של חיים אנושיים, שאנחנו לא כבעלי חיים, אנחנו צריכים סדר שקשור למזון שלנו, שהוא איזשהו סוג של נימוסים ודרך ארץ וניקיות, ומתוך זה הוא מחליט להקים מפעל. זה ברמה אידיאלית, כן? הוא מחליט להקים מפעל שיעסוק
באספקת הצרכים של בני של של בני של עם ישראל, קודם כל, כי אחרי של האנושות, של עם ישראל, שקשורים לסדרים המתוקנים באכילת המזון. זה המחשבה, זה מה שכתוב במטרות המפעל, שזה מייסדים את המפעל, זה נקרא את כל העולם. עכשיו, זה קשור מאוד למציאות, זה לא מחשבות מעופפות כאלה, זאת אומרת מה אני מתכוון לומר. ברור שזה מחשבות אידיאליסטיות, אבל הן קשורות לעולם עצמו, הן באות לידי ביטוי בסדר עצמו של העולם. נוטעים עצים. אז אתה, לדוגמה, יש לך חברה חקלאית, שמה שהיא עושה היא מומחית בנטיעת עצים. אז אתה יכול להגיד, אני מקים חברה חקלאית כי זה עושה כסף. כי זה לעשות כסף, ככה קוראים לזה. לעשות כסף. שזה הקמתי את זה, זה ביזנס טוב, העיריות לוקחות אותך, אתה עושה איתם הרבה דילים וזה וכו'. זה תתרמה. עכשיו, אתה יכול להיות גם חרדי, להגיד, שמה, יהודי צריך פרנסה. אי אפשר להיות פרנסה. פרנסה טובה. זה פרנסה טובה, שכרו בצידו. כמעט אתה צריך שכרו בצידו. יש כולל אחרי צהריים, צריך ללכת ללמוד תורה. אם אין קמח, אין תורה. לכן אני הקמתי את החברה הזאת לנטיעת גינות נוי. יש את המחשבה הישראלית, של עם ישראל, שהוא צריך להגיד לעצמו דבר כזה. עולמו של הקדוש ברוך הוא צריך שיהיה בו יופי. יש בו יופי טבעי ויש בו גם יופי מלאכותי, השותפות של בני אדם. היופי הזה יש לו תפקיד, כי הוא מרחיב את הנפשות של בני אדם. והרחבת הנפש היא חלק מתיקון העולם. שבני אדם יחיו ליד אילנות נעים, ליד פירות נעים, ובשביל זה מאוד חשוב שיהיה מישהו שיקח לעצמו את המשימה הזאת. ולכן אני פועל בכיוון הזה. הקדוש ברוך הוא נתן בי קישורים לזה, יש לי קישורים אסתטיים, יש לי קישורים שקשורים לצד הכלכלי, ואני יודע לנהל דבר כזה. אז אני עושה את הדבר הזה בשביל להביא את המציאות למצב מתוקן יותר. לשם צריך להגיע. אבל איך נגיע לשם? נגיע לשם רק על זה שיתפוס. בגלל זה חייב לעבוד דרך העם. חייב לעבוד דרך העם, כי רק אם אתה מבין שהעניין האלוהי מתגלה דרך העם, יהיה לך שדרוג במחשבה, במחשבות של תיקון העולם. באמת, בתוך העולם. לא תיקון העולם באיזה מין משמעויות רוחניות, מופשטות, שלא קשורות למציאות עצמה, אלא תיקון העולם שבתוך העולם עצמו. כן, אז צריך להתפתח לתודעה הזאת. אגב, מבחינה מסוימת, זה דבר שהוא מאוד מתאים לאדם, כי ההשקפה הזאת, התפיסה הזאת, היא למעשה נותנת לך ביטוי לכל המרחב של החיים. זה לא שיש לך חלק מהחיים כזה מקובץ, שהוא סוג של אילוץ, ואם אבא שלך היה עשיר, אז בעצם לא היית צריך סדר בוקר לבזבז אותו על נטיעת עצים, כי בשביל מה לעשות את זה? אז מצד אחד אתה מביא לידי ביטוי הרבה כוחות של חיים, בצורה טבעית, אבל לא בצורה של חומרנות גסה. מתוך מחשבות אידיאליסטיות, אז זה הופך להיות, ותתפלו, יש אנשים שחיים ככה. יש אנשים שחיים ככה, יש אנשים שהם בוחרים לעצמם מקצוע מתוך אידיאליזם. כלומר, לא מתוך איזה צורך כלכלי צר, אלא מתוך מחשבה איך אני יכול להועיל לעולם. אני רוצה שהמקצוע שאני עוסק בו יהיה מקצוע שיש בו ברכה לנו, למציאות. זה נקרא מחשבות של תיקון העולם, מחשבות אידיאליסטיות. עכשיו, מחשבות כאלה הן מחשבות שיכולות להגיע ולהשפיע לא רק על עם ישראל, הן יכולות גם להתפשט לאנושות. כי בסופו של דבר כשחושבים שבני אדם הרי הם מורכבים מגוף ומורכבים מרוח, מנשמה. כל בני אדם. יש מדרגות שונות, אבל בסופו של דבר זה התרכובת. החיים שלנו צריכים לבטא את הגוף ואת הנשמה. כשהחיים שלנו יצליחו לבטא את הגוף ואת הנשמה כאחד, החיים יהיו חיים שלמים, חיים מתוקנים. כשאנחנו
נבטא אחד מהם בצורה חזקה ואת הצד השני לא נביא לידי ביטוי, החיים שלנו יהיו חיים גרועים, יהיו חיים מצומצמים, חיים שהם לא חיים שלמים, לא חיים אמיתיים, ולכן יש בהם הרבה סיבוכים. חיים שמביאים לידי ביטוי רק גופניות, הם חיים שאנחנו יודעים מה ההרס והקלקול שתמון בסוג כזה של חיים. וחיים שמביאים לידי ביטוי רק שאיפות רוחניות, בלי קשר למציאות, בלי לראות איך השאיפות האלו קשורות לצדדים הבסיסיים, היסודיים של החיים של האדם, זה גם יוצר סיבוכים. זה גם משהו שהוא לא מבטא את כל המכלול. ואז ממילא נוצרים קלקולים. בדיוק כמו שיש קלקולים שנוצרים מהפרת האיזון כלפי החומריות, יש קלקולים, ולפעמים גם חמורים יותר, שנוצרים מהפרת האיזון כלפי הרוחניות. ולא צריך לחשוב איזה שבמחשבות כאלה, שבעצם מוטב שהחולאים יהיו חולאים רוחניים. אנחנו יודעים מה חולאים רוחניים יכולים לגרום. תסתכלו כמה נערי נחלי דם נשפחו מחולאים רוחניים. גם היום נשפחים. מה שיש היום בטרור האסלאמי לדוגמה, זה תוצאה מחולאים רוחניים. זה מתמזג אצלם, אם זה מין השקפת עולם חולנית, רוחנית חולנית, שגורמת להם לקלקולים נוראים. אתה אומר לעצמך, עדיף שיהיה גוי אפיקורס, שחי מתוך מושגים טבעיים, והוא יותר קרוב לאורך הדממנותה, יותר קרוב לרצון של השם בסך הכולל. אז הוא לא חושב כל היום על אלוהים, אבל אין לו אלוהים אחרים. הוא לא חי מתוך עיוותים רוחניים. עיוותים רוחניים כאלה יכולים להיות גם קיימים בתוך עם ישראל. לנו אין תורת ביטוח, אנחנו יודעים. יש דורות שבהם ירדנו לדיוטה התחתונה בשם האלוהים האחרים. אז אין לנו תורת ביטוח שאנחנו לא נסתבך סיבוך כזה או סיבוך אחר שהוא חמור. כן, חז"ל אומרים, עשינת חינם של בית שני, הקמומיות של בית שני היא חמורה יותר משלושת העבירות של בית ראשון. ואם שואלים אותנו מבחינה דתית, והיינו כותבים איזה קונטרס פלפולים להוכיח ששלושת העבירות זה נורא והיום, מה זה שנאת חינם? זה לא נורא, זה לא... זה בקושי נכנס לאיזה כמה סעיפים, בואו נחפש את חשבון של לווים וזה וזה וזה. אז נכון, אבל חז"ל אומרים זה לא ככה, כי אתה צריך להבין תמיד בכל דבר את השורש שלו, את המהות שלו, באיזה נקודות עמוקות זה פוגע. ולא רק בוחרים את הכל באיזה ביתים חיצוניים של חשבונות חיצוניים. אז החיים שלנו שצריכים לכלול ולהביא לידי ביטוי את כל מה שיש במציאות, וזה הרצון של השם. אז כמו שיש חלקיות כזאת שהיא חילול השם. חז"ל אמרו שכל הגלות זה חילול השם. ככה יחזקאל אומר, זה לא חז"ל, רק חז"ל המחישו את הדברים. יחזקאל אומר, גלות זה חילול השם. אם היו שואלים אותנו עם משקפיים חרדיות, מה זה גלות? איזה יופי, איזה קהילות, איזה קידוש השם. יש לנו כמה מתאבדים כל איזה כמה זמן על קידוש השם, תוך הכבשנים, קופצים, איזה מסירות נפש. תראה איזה דקדקנות במצוות, כל הסיפורים האלה, חילול השם. זה לא נאמר, זה יחזקאל אומר. חילול השם, זה לא מוצא חן בעיניו, אז מה הוא רוצה? רוצה בית ראשון? מה הוא רוצה? כן? זה מה שהוא רוצה. הוא רוצה שעם ישראל יהיה חי, ובארץ ישראל, זאת אומרת, יהיה חי כעם. כלומר, יכלול את כל המרחב הזה של החיים. אז זה לא חילול השם, כן? בעיניים האמיתיות השלימות, אנחנו צריכים להתרגל לקרוא את המציאות מתוך המשקפיים האמיתיות של הקדוש ברוך הוא, של הרצון שלו, לא של הדמיונות שלנו, לא של מה שאנחנו היינו אומרים בצמצום התפיסה שלנו. אז זה מה שאומר פה הרב. קודם כל, עם ישראל צריך להגדיר לעצמו את המטרות של החיים שלו כעם. בשביל מה יש עם ישראל בעולם? בשביל מה יש את הדבר הזה? בשביל מה יש כל כך הרבה שנים של היסטוריה, של התמודדויות ושל קשיים
כדי שהדבר הזה יישאר קיים. מה יש בדבר הזה שנקרא עם ישראל? זו שאלה בסיסית. שכל הזמן תנקר אצלנו עד שאנחנו נתחיל לענות את התשובות הנכונות לשאלה הזאת. פועל יוצא של התשובה הנכונה לשאלה הזאת יהיה גם, כמו שאמרנו, אחר כך הדרך. איך בסופו של דבר מביאים לידי ביטוי את המטרות הגדולות האלה? איך בחיים זה מתממש, הדברים הגדולים הללו? זה מה שאומר הרב, מתוך כך ילכו ויתעוררו למלוא קביעותם כל ענפי מצוותיה המעשיות של תורה וחוקיה, שעל ידם תשוב ותכונן באומה האורה האלוהית הכללית במובן ציבורי גדול. והנה אצל רבים מבני דורנו אנו מוצאים שאף על פי שמצד הירידה בהכרת תוכן נשמת התורה, כלומר בהכרה של העניין הרוחני, שרו מדרך השם וימאסו בדת וקודש ולקחו להם את הדרך של כופרי האומות. זאת אומרת, יכולים להסתכל, אומר רב, על אנשים בדור שלנו שהם כופרים, הם לא מאמינים בקדושה של התורה וכולו. בכל זאת, היושר הציבורי חי בקרבם באופן גדול ונשגב, ודבקים הם במצוות השכליות והמוסריות עד כדי מסירות נפש. ואגב, אם בדורו הוא אומר את זה, כמה חומר בדורים שיש את הדבר הזה. בדורנו יש יותר חומרנות, יותר נהנתנות, שגם הדור שלו לא היו סוגרים את המקרר אם היית שם להם כמה מעדנים מן הדור שלנו. אז לא צריך לדמיין שהם היו איזה קדושי עליון, אלא המציאות החומרית הייתה בזמנו, הייתה מציאות מצומצמת בכל העולם. אבל פה אנחנו לא מדנים על השאלה של באיזה רמת חיים חומרית אנשים חיים, אנחנו דנים על השאלה האם האנשים הם אנשים ערכיים, האם האנשים הם אנשים טובים, האם האנשים אנשים מוסריים. אפשר להגיד בפה מלא שבדורנו אנו, אני טוען, יותר מאשר הדור שלו, מבחינת ההיקפים של התופעה של אנשים טובים. אני אספר רק סיפור שיש בו. השבוע יש איזה יהודי, אישה, שהיא בקיצור אישה חולה במחלה קשה, היא אישה גרושה, בקיצור אין לה אפשרות להשיג כסף לתרופות. העלות של התרופות שהיא צריכה, שלא ברור שהם יצילו אותה, אבל מה שכן נראה שהם ישפרו קצת את איכות חייה, עולים 30,000 שקל לחודש. היא אמרה לי, אשתי, האישה הזאת היא בולעת כדור, כל כדור זה 1,000 שקל, זה לא יאמן. תחשבו שאתם ביום שותים שני כדורים, 2,000 שקל, משהו לא נתפס. בקיצור, המשפחה שלה פרסמו באינטרנט שהם רוצים, שהם פרסמו לסיפור שלה, שאישה גרושה ויכול לו, והיא זקוקה, הרופאה אמרה לה 150,000 שקל, היא צריכה לפחות 6 חודשים, כבר זה 180,000 שקל, זה לא יאמן. הם פרסמו בתחילת השבוע, תוך 3 ימים, 4 ימים עליהם את כל הסכום. לא רק זה, היה מישהו שהציע לממן את כל הסכום לבד. היו שותפים לזה, הם אמרו, זה דבר מדהים, המשפחה שלה. התקשרו אנשים, כמה צריך, 1,000 שקל. עכשיו, גם אנשים לא יודעים אם זה אמיתי או לא, לך תדע אם שקרים עליהם. אז שאלו אותם, תגידו, וזה איך אנחנו נדע שזה אמיתי? אז אמרו, בוא נשאר, מביך את הטלפון שלנו, הולכתי שם במקום שהעבודה שאנחנו עובדים, כאילו את הסיפור, בעצם נתנו להם. אז טוב, לא צריך, אז לא עובר, אז אנחנו מאמינים לכם. 1,000, 2,000, שגם אנשים פשוטים. עכשיו, אתם יכולים להגיד שהאנשים האלו הם לא ערכיים? ואומרים, זה מאות, מאות אנשים, מאות אנשים. אז אנשים לא ערכיים? וזה אנשים שיש להם אינטרנט. לא סתם. לא, אני מתכוון לומר, יש סיבוכים. אני לא מתכוון לומר שזה אנשים כל היום קוראים תהילים ודבוקים. אבל זה נקרא אנשים שיש בהם איכות. זה נקרא אנשים שיש בהם איכות. אנשים שדבר כזה נוגע להם ללב, הם מוכנים, זה לא אנשים עשירים. אמרתי לכם, זה עשיר אחד שהיה מוכן לתרום את הכל, הוא אמר, אבל שצריך שיהיה עוד אבחון מבחינתו של איזה עוד רופא נוסף, אז אם יש שני רופאים שאומרים את הדבר הזה, הוא מוכן לתת את כל הכסף. אבל אנשים פשוטים, שעובדים לפרנסתם, לא עשירים,
הם גם היו נשמעים אנשים פשוטים. הם אמרו, כרגע משפט, אתה רואה את המנטליות של הבן אדם, שבן אדם פשוט. גם השאלות שלו, וגם ככה, מהצורה שהוא תופס כל את הדברים, זה לא, זה בני אדם שנמצאים ברומו של העולם. נו, זה לא איכות, הדבר הזה. זה לא אנשים איכותיים. אז מה, זה היה רק בדורו? לא, זה גם בדור שלנו. וזה רק דוגמה, אני אומר לכם דוגמה ששאלתה לי רק מהימים האחרונים, 3-4 ימים האחרונים. אתם יודעים מה, זה 180 אלף שקל להשיג, גם בלי שאתה מכיר, אתה לא מסתובב אפילו כלום. ומה עובר עוד איכות של הציבור? המון, מה? בהמון דברים. אתה רואה שאנשים רוצים לחנך את הילדים שלהם, אנשים רוצים חיי משפחה טובים, רוצים זוגיות טובה, רוצים... זה אנשים טובים. מה? אני לא רוצה זה בדרך טובה, לכך את הילדים שלו בדרך טובה. למה זה בדרך טובה? אתה לא מכיר. מה, זה קצת קוראים לאדם, אני לא רוצה חיים. מה זה רוצה, אבל בסדר, רוצה שילד שלו יהיה מוסרי, רוצה שהוא יהיה בן אדם טוב, רוצה שהוא יהיה אזרח טוב, הוא מוכן שהוא ילך לצבא לדברים חשובים. למה אתה חושב שזה מובן מאליו? למה זה מובן? מה זה כן, אבל זה בהמון דברים. הוא רוצה שיהיה לו מקצוע... מקצוע גם שמועיל. הוא גם רוצה שיהיה מכניס. הכנסה חודשית נאותה. אבל הוא גם רוצה ש... אני לא אומר, זה אור וחושך מעורבבים. גם בדורו זה אור וחושך מעורבבים. שלא תדמיינו, זה היה משהו אחר. זה אור וחושך מעורבבים, אבל צריך להבין שבדברים היסודיים, זה אנשים, אנשים מנומסים גם. מנומסים, אדיבים. שוב, אני לא מצייר את העולם בוורוד, אני מדבר על הכיוון המרכזי. רוב האנשים כאלה. הם אנשים משכילים, זה שהם משכילים זה לא דבר חיובי, זה דבר מאוד חיובי. זה שאנשים חשוב להם הצד השכלי, חשוב להם הביתיות, זה דברים בסיסיים. אני לא אומר, זה לא קומות עליונות של מה שעם ישראל צריך לשאוף. למקומות נוספות של חיים. אבל זה קומות בסיסיות, זה מה שהוא אומר פה. אבל אז מה, יש נטייה להקצין את הדברים לא טובים? ברור. זה נטייה שנובעת מרוע לב. אין זה כי עם רוע לב, כמו שכתוב שם בספר נחמיה. אין זה כי עם רוע לב. צריך לדעת את זה. זה רוע לב. עכשיו, ממה זה נובע? זה קודם כל נובע מסוג של רשעות. לחשוב שכל העולם הוא... דבר שני, זה נובע גם מאיזה מין רצון להרגיש... טוב יותר, וברגע שאדם מנמיך את האחרים, אז הוא מרגיש שהוא נמצא באיזה מין מקום הרבה יותר טוב והרבה יותר בטוח וכביכול. כן, בקיצור, תסתכלו את הביטויים שהוא משתמש, הוא אומר, בכל זאת, היושר הציבורי חי בקרבם באופן גדול ונשגב. הוא אומר, אני מאוד מעריך, אני משמים בנפש האדם, הוא אומר, יש פה דברים ראויים להערכה, אתה לא יכול לזלזל בדבר הזה. ודבקים הם במצוות השכליות והמוסריות, רק כדי מסירות נפש. למדים אנו. תדעו לכם, לדוגמה, אנשים שיש להם תפקידים שמצריכים מהם הרבה מאוד מסירות. הרבה מאוד מסירות. זה לא רק אנשי צבא. זה לא רק אנשי צבא. אנשי צבא זה פשיטה. עכשיו, לא אמרתי שוב, צריך להבין שהעולם הוא מורכב. זאת אומרת, שאתה אומר לדוגמה שאיש צבא הוא בן אדם שיש בו דברים טובים ובאשתו יש מסירות גדולה. זה נכון, זה גדלות, לאפשר למישהו לחיות חיים כאלו, גם לאשתו וגם לא. וכן, אבל עכשיו, אם הוא יוציא איזה כללה מהפה, וואי, איפה כל הדברים שאתה אומר? לא התכוונתי שהוא משה רבינו. בסדר, ברור שיש גם צדדים נמוכים בתוך כל הדבר. אבל כשאתה רואה את ה... אתה צריך לקלוט את עמוד השדרה של הבן אדם. האם עמוד השדרה שלו הוא ערכי, הוא מוסרי, הוא איכותי? אם התשובה היא כן, אז זה אומר, זה אנשים שהוא מתאר פה. כשהוא מתאר את האנשים האלו, הוא לא מתכוון להגיד שזה קדושי עליון. לא מתכוון להגיד, הוא יודע שגם יש להם ניבולי פה לפעמים. גם יש להם אפילו נפילות מוסריות לפעמים. אבל זה לא עמוד השדרה, זה לא הקו המרכזי של החיים שלהם. דרך כלל זה לא רק אנשי צבא. יש אנשים חוקרים שמאוד מסורים לעבודה שלהם. ולא בשביל כסף, תאמינו לי. לא בשביל כסף. הוא מתמסר שנים על גבי שנים לחקור איזשהו דבר, ותשאל אותו למה אתה עוסק במחקר בתחום הזה, ורק בתחום הזה יכולה להיות פריצת דרך להועיל לאנשים ברפואה, בדוגמה. ולא מעט אנשים כאלו יש. וזה חיים של מסירות, צריך לדעת.
זה 12, לפעמים 15 שעות מחוץ לבית, והרבה פעמים גם נסיעות לכל מיני, לחול, נסיעה לחול נתפסת כאיזה טיול, אבל במסגרת מקצועית, שום טיול אין בזה. אתה עוזב את המשפחה שלך, שבוע, שבועיים, חודש, לפעמים מרזים את כל המזוודות של כולם ונוסעים לאיזה שנה לצורך הדברים האלה. אז מה אנשים יגידו? אתה יכול להקטין את זה, להגיד, טוב, זה קריירה, זה זה, זה זה, זה זה, זה זה. אולי זה כולל גם דבר כזה. אצל הרבה מהאנשים זה גם חיים אפורים שאף אחד לא מכיר אותם עד 120, כי לא כולם מקבלים פרס ישראל או כל מיני דברים מסוג הזה. אבל זה דבר, זה עבודה אפורה. שתהייתם ביום שבת בקפלן ברחובות, זאת אומרת, מה זה היה אחד המיון מלא, ביום שישי בערב. הרופאים והחלות לא נחים. אין לנוח. אתה מגיע וחכה 4 שעות. נכון. לא, ברור זה ככה. צריך ללמוד, להעריך, שיש איכות באנשים. אז אומר הרב, מה הרעיון? למה אנחנו מוצאים אנשים כאלו בדור שלנו, למרות שהם עם סיבוכים רוחניים גדולים? למדים אנו שהכוח הכללי, האלוהי של השפעת קדושת האבות, לשמור דרך השם לעשות צדקה ומשפט, זאת אומרת שזו התכונה המוסרית של החיים, החל להתנער ולתת את פריו. זה שעם ישראל מצמיח אנשים כאלו, זה לא סתם, זה קשור לרעיון הגדול של החיים של עם ישראל. הירידה המעשית של קיום המצוות והשפלת הערך האמונה הקדושה בכללה, זה שיש ירידה בעניינים של יראת שמיים, באה אתה לא מפני שהנטייה הנפשית היא זרה מיסודה לתוכנה הפנימי של קדושת המצוות ובורא האלוהי של האמונה. זאת אומרת, זה שיש ירידה ביראת שמיים, זה לא בגלל שאתה יכול להגיד שאנשים הם בבחינת זוללים וסובעים, והם מחפשים תאוות כל היום. זה לא נכון, כי זה לא אנשים. אתה לא יכול לזלזל בהם ולהגיד הם אנשים שהם כל היום בפאבים ובהוללים וזוללים. זה לא נכון. אלא מפני שתוכן העבודה האמונית היה מוכרח להופיע במשך זמן הגלות בצורת החיים הפרטיים, שהיא למטה מערך המוסר הציבורי, שבעצמותו הוא מלא ברוח השאיפה האלוהית העליונה. אומר הרב, מה שמשתנה אצל עם ישראל זה השינוי בין רוחניות פרטית לרוחניות לאומית ציבורית. ושלב המעבר הזה זה השלב של דורותינו. אז הרוחניות הפרטית שהתאימה למהלך החיים הגלותיים לא מתאימה לנפשות שהקדוש ברוך הוא, לנשמות שהקדוש ברוך הוא שולח לעולם בעקבות הדמשיכה והתחלת הדגולה בשלב של המציאות שאנחנו נמצאים בו היום. והנשמות הללו הן נשמות שהן רוצות להיות שייכות לחיים שיש בהם אידיאל רוחני, אבל לא כאיזשהו עניין של גן עדן פרטי. אידיאל רוחני, כמו שדיברנו מקודם, שהוא קשור למציאות, שהוא קשור לתיקונו של עולם. לכן אנחנו נראה אצלהם יותר את התכונה המוסרית בצורה חזקה. למה? כי התכונה המוסרית היא איזשהו שילוב בין רוחניות לבין עניינים של העולם, לבין המציאות וצרכיה. אנחנו צריכים להשתדרג לעוד קומה, שגם המצוות ישתלבו בתוך המגמה הזו. גם שמירת השבת היא תהיה חלק מהמגמה הזאת, גם הנחת התפילין תהיה חלק מהמגמה הזאת, גם הציצית, גם כל אותם דברים שבגלות עשינו אותם מתוך משמעויות של רוחניות פרטית, הם יבואו לידי ביטוי כחלק מהמרחב הכללי הזה שעם ישראל עסוק בו כעם בתיקונו של עולם.